הסביבה שלנו מקדמת את מחלת האלצהיימר. היא מלאה בווירוסים, בחיידקים, בטפילים ובפטריות, או בקצרה, פתוגנים. בניסוי שלי גילינו גורם חדש למחלה שידוע עליה מעט מאוד, אלצהיימר. ממצא תורם לשיפור איכות הטיפול בחולים במחלה. מטרת הניסוי שלנו הייתה לבדוק האם סביבה לא סטרילית, כמו הסביבה שלנו, מלאת הפתוגנים, מזרזת את מחלת האלצהיימר. לשם כך, בניסוי השתתפו שתי קבוצות עכברים. האחת, קבוצת עכברים בריאה, והשנייה, קבוצת עכברים חולי אלצהיימר. שתי הקבוצות חיו במשך 7 חודשים בסביבה לא סטרילית, ללא מסננים בכלובים, כמו הסביבה שלנו. 7 חודשים זהו גיל בו לא אמור להיות איבוד נוירונים. לכן, במידה ולאחר 7 חודשים, יש שינוי במספר הנוירונים בעכברי האלצהיימר, לעומת בעכברים הבריאים, נדע כי הסביבה גרמה לכך. לאחר 7 חודשים, בתום הניסוי, גילינו כי אכן הסביבה המזוהמת גרמה לזירוז מחלת האלצהיימר. עד עכשיו, הטיפול במחלת האלצהיימר היה מאוד פשטני, ומטרתו העיקרית הייתה לשפר את אורח חיי המטופל. גילוי הגורם החדש, הסביבה שלנו, שמזרזת את מחלת האלצהיימר, מאפשר לרופאים לתת הנחיות מדויקות יותר לחולים במחלה, ובכך לשפר את איכות הטיפול בהם לטווח הרחוק. תוצאות הניסוי תורמות למדע, בהבנת השפעות סביבתיות, חיצוניות, על מחלת האלצהיימר, ובעזרת הניסוי ניתן להבין את הפן הדלקתי של סביבת החיים האנושית על התקדמות מחלת האלצהיימר.